היי גייז, מה קורה? היום אנחנו הולכים לעשות סרטון שאני הייתי צריכה לעשות כבר לפני שנים, שנים. אני לא יודעת איך לקח לי כל כך הרבה זמן לנסות כל כך הרבה מוצרים שלי למקיאז'. אני אספר לכם את האמת, לפני המון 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 שנים, כשאני התחלתי את ערוץ היוטיוב שלי, אני פשוט נורא לא אהבתי את המוצרים שלי למקיאז' והחברה הזאת הייתה כאילו בפשיטת רגל ותמיד כזה לא היו מלאים בחנויות וכל מוצר שכן ניסיתי לא אהבתי ובגדול ויתרתי לגמרי על המותג הזה לפני שנים אבל בטוח אתם כבר יודעים את זה, לפני עשור מישהו קנה אותם וממש עשה מיתוג מחדש וכאילו מחקו את כל המוצרים מהליין הקודם, ייצרו מלא מוצרים חדשים, פיתחו מלא מוצרים חדשים וככה בשנים האחרונות בטח אתם יודעים זאת חברה שבעצם גם יושבת בארצות הברית והם פיתחו קוויז כזה שזה מין אלגוריתם שיודע ממש להתאים נכון את המייקאפ ודרך הדבר הזה כאילו זה טכנולוגיה מטורפת וכולם כל העולם כזה מדבר על זה קראתי על זה מלא בכל מיני כתבות באתרים כלכליים וכאלה אפילו עידן איזה יום אחד בא אליי ואמר לי את מכירה את הדבר הזה שאיל מקיאז' פיתחו ואני כזה ממש הגיעו רחוק עם עידן אפילו שמע על זה וממש דרך הדבר הזה, דרך המייקאפ הבאמת ממש ממש טוב שלהם, ה-Woke Up Like This, הם הצליחו להגיע למצב שזה המייקאפ הכי נמכר באונליין בארצות הברית, אז שפו. בקיצור, אני אספר לכם את הסיפור הכי אמיתי שיש. אני עומדת בקניון מהלכה בפופ-אפ שלי, בעצם לא, יצאתי כזה לשתות קפה או משהו, ואז חזרתי ואמרו לי, היה כאן המנכ"ל שלי למקיאז' וחיפש אותך, ואני כזה... מה? המנכ"ל שלי למקיאז'? מי זה? אני לא מכירה. מה? חיפש אותי? אוקיי. קיצור, ירדתי למטה כי היה את החנות שלי למקיאז' ואמרתי, טוב, בטח הוא בחנות. הלכתי לשם ובאמת הוא היה שם ונפגשנו והוא אמר לי כאילו יפה וכל הכבוד על הפופ-אפ והתחלנו לדבר ואז הוא אמר לי, מה? את לא ניסית את ה-Woke Up Like This? ואני כזה, האמת שלא, רוב המוצרים שלי למקיאז' לא באמת יצא לי לנסות ואז הוא אמר לי, לא, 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 את חייבת לקחת תנסי את המייקאפ, באותו זמן גם הוא נתן לי כמה מוצרים מהטיפוח שהיה חדש שכבר סיפרתי לכם בשגרת הטיפוח שלי, אני באמת מאוד מאוד אוהבת את הסרום ואני גם באמת אוהבת את המייקאפ הזה יש לי כמה טיפים על איך להניח אותו, אבל אנחנו נגיע לזה תוך כדי הסרטון. וככה בעצם נוצר איזה מין קשר כזה ביני וביני למקיאז' ונורא נורא סקרן אותי לנסות עוד מוצרים. בקיצור, הייתה לי פגישה מהממת עם האנשים שם, יצא לי לפגוש אותם, אנשים ממש ממש נחמדים. סיפרו לי הרבה יותר על החברה, על ההיסטוריה, על הדברים החדשים שקורים עכשיו. בעצם על זה שהאיל מקיאז' שאני זוכרת מלפני 13 שנה לא דומה לאיל מקיאז' של היום. ובאמת שהם הכפילו את עצמם, נגיד פעם היו כזה 20 חנויות, היום יש 40 חנויות, הם ממש ממש גדלים ומתרחבים. יצאתי משם עם שלל, עם שלל אמיתי, יש לי כאן שתי שקיות, אנחנו לא נצליח לנסות הכל בסרטון הזה, אבל אנחנו ננסה. לקחתי גם עוד טיפוח, שאני לא אנסה את זה בסרטון הזה, אבל... עוד שני קרמים, כי באמת נורא נורא אהבתי את הסרום, וגם המסכת לחות לשפתיים ממש ממש טובה. ויצא לי גם לנסות את הברונזר המשזף לגוף, שהוא טוב, אבל הוא בעיניי לא מספיק כהה ולא מספיק עמיד, אבל הוא טוב. קיצור, אז כמו שאתם כבר יכולים לראות, זה שנתנו לי את כל המוצרים האלה, זה לא אומר שאני לא אגיד את הדעה האמיתית שלי, ואני אחסוך את הביקורת שלי אם יש. אם תהיה ביקורת, אני אגיד, you know how it is, I tell it like it is. מאוד מאוד סקרן לנסות את הפלטה של קאטלין לייטס ניסיתי אז את הפלטה של הסמקים וזה של קרלי בייבל האמת שפחות אהבתי את זה אבל המוצרי שפתיים שהיו עם הקולקציה של קרלי בייבל ממש אהבתי וואו, it's the longest intro ever 5 דקות ועוד לא נגעתי באיפור אז יאללה, בואו נתחיל פשוט אז לפנים אני באמת אשתמש במייקאפ ה-Woke Up Like This שהוא מהמם, הוא כיסוי מלא, הייתי אומרת, הכיסוי שלו מאוד גבוה. הטיפ שלי להניח אותו, איפה הלומינייזר? הנה, אני באמת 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 עכשיו אומרת אמיתי, אני חייבים טיפים על איך להניח אותו, כי אם לא מניחים אותו בקפדנות ובזהירות, הוא יכול קצת לראות כבד וקייקי, אז תקשיבו טוב ולא תסתבכו. אני יודעת שמלא אנשים באמת נורא נורא אוהבים את המייקאפ. אני שאלתי אתכם בסטורי שלי, כאילו צילמתי את המוצרים שראיתי לכם שקיבלתי אותם, ושאלתי אתכם מה המוצרים שאתם ממליצים על מקיאז' או אוהבים, ומלא מלא מלא רשמו לי על הפלטה הזו, אז עם קאטלין לייט. מלא רשמו לי באמת על הברונזרים והסמקים, אז לקחתי כאלה גם. והמייקאפ. אני יודעת שהרבה באמת אוהבות את המייקאפ, אז אני לא צריכה לשכנע אתכם על המייקאפ, אבל אני כן חושבת
שכן צריך לדייק עם איך שמים את זה, ואני שמה לב שאם אני לא משתמשת בפריימר, אני לא אוהבת איך שהוא יושב על האור, אז אני משתמשת בלומינייזר, כי אני באמת באמת אוהבת את זה עם פריימר. אם את אחת שאוהבת פריימר כאילו מאוד סיליקוני, אז you do you, אבל אני פחות, אתם יודעות את זה, אני מעדיפה דברים כאלה, משהו כליל, מחליק טיפה את האור, שהמייקאפ יושב יותר יפה ויותר יתפס. וכשאני אומרת שהמייקאפ לא יושב לי יפה ללא פריימר, הכוונה הוא עדיין עמיד מאוד, זה מייקאפ מאוד מאוד עמיד, ועדיין הכיסוי שלו מאוד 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 אחיד ומלא. מה שאני לא אוהבת כשאני לא שמה אותו בפריימר, זה שהפורמולה כנראה טיפ טיפונת כבדה, והיא שוקעת לי לתוך הנגבוביות ומבליטה אותם, היא ממש מבליטה את הטקסטורה באור שלי. אני ממליצה פריימר, וגם אני ממליצה להשתמש בממש מעט חומר. אני אמרתי את זה בסרטון שתי חופרת ומתאפרת האחרון שהעליתי לערוץ, פשוט ממש מעט חומר, ממש, אז כאילו אני אפילו אשים כזה ככה, אוקיי? וממש לבנות את זה. לאט לאט, זה מייקאפ שאני גם אוהבת להניח עם ספוגית האמת היא, אבל אם אני רוצה כזה את הכיסוי הקליל יותר, אני אעשה את זה עם המברשת, שאגב הרבה אנשים המליצו לי על המברשות שלי למקיאז' גם בסטורי הזה ששאלתי אתכם, אני לא לקחתי מברשות כי אני אגיד לכם את האמת, יש לי ליין שלהם של מברשות משלי, אז כאילו נכון, עדיין יש מברשות שלהם שאני יכולה לנסות, בטוח, האמת שהייתה מברשת שלהם שניסיתי מהחדשות והיא הייתה טובה, זה נכון. לא יודעת, כאילו יש לי, לא רציתי לראות כאילו גרידי בחנות כאילו ולקחת, אתם יודעים, מלא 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 כאילו. יש גבול כמה איפורה שלי באמת צריכה, אז לקחתי פשוט כאילו באמת לנסות כזה את האיפור, חשבתי יותר נכון לדייק שם, אז אתם רואים אני שמה את זה ממש, אני מורחת אותו, בניגוד למייקאפים אחרים שאני ממש עושה סטיפל ודוחסת כאילו ככה לקבל מקסימום כיסוי, בגלל שהמייקאפ הזה באמת יש לו כל כך הרבה כיסוי, דווקא אני מניחה אותו ככה ומחדירה אותו לתוך האור שכבה דקה, שהוא לא יישב על ולא יהיה לי טקסטורה. I love it. כאילו אתם רואים, השארתי את מומיות קצת באף, אני פשוט, אני באמת לא בא לי כאילו, a full face כאילו. קונסילר. אני אגיד לכם את האמת, אני ניסיתי את הקונסילרים, גם אז שלקחתי את המייקאפ, לקחתי את הקונסילרים, אמרו לי, אין, את חייבת, לא יודעת, לא אהבתי אותם בכלל, אני כן אשתמש בהם היום בסרטון, רק בגלל שאני רוצה לתת להם עוד הזדמנות, לא יודעת, אולי משהו יקרה היום, אבל רגע, אני אוציא אותם מהמגירה. כן, בקיצור, אני ממש אשמח אם תכתבו לי מה דעתכם על הקונסילר וקורקטור שלהם, כי כאילו, כולם עפים על זה, או שמעתי לפחות, כאילו בחנות אמרו לי אז ש... אין, זה מס, כולם מדברים על זה, כולם אוהבים את זה. לא יודעת, אני כאילו לא ממש אהבתי את הכיסוי. יכול להיות שהגוון לא מושלם, לא יודעת. לקחתי את הגוון הזה. Can I say that here? I'm flawless. יש בזה מילה לא יפה. זה גוון פיץ' בהיר ורדרד כזה, שזה גוון יפה לקורקטור בשבילי. כאילו הרגשתי, לא עושה הרבה, לא יודעת, רגע, שנייה, תנו לי לעבוד עם זה עוד פעם, להיזכר. הכיסוי כליל, on camera זה נראה טוב, במציאות אני רואה המון המון אפור פה מתחת. אולי גם on camera. רגע, בוא נמשיך. ואתם רואים, כאילו אני ממש דוחסת את זה, ואני לא מורחת. כאילו on camera זה נראה טוב. אני ממש רואה... לא, אתם יכולים לראות, כן? רואים את הכהות שם. יש משהו בזה שכאילו מרגיש לי, מבליט לי את הפרפרות מתחת לעיניים. לא יודע. ואז למייקאפ, אוקיי, סורי, I'm flawless, זה השם של הקונסילר. הגוונים הם אחרים, זה מספרים. אז זה 18 וזה 0.2, אז זה הגוון קונסילר. לא יודעת, לדעתי זה גם, אולי בהיר לי מדי. אויה, זה בהיר מדי. זה כנראה אחת מהסיבות שאני באמת לא אהבתי את זה, כי הגוון פשוט נורא נורא בהיר. אני כן אשים גם, וואו, זה ממש לבן, ממש. אז נשים ככה בקטנה, רק בשביל לקבל את עוד טיפונת כיסוי איפה שאני רוצה. הפורמולה ממש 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 דקה וכלילה. אני מנסה להבין למה אני לא אוהבת את זה. אני יודעת למה אני לא אוהבת את זה. הכיסוי לא גבוה כמו שהייתי רוצה, והוא כן מאוד מאוד... מדגיש את הטקסטורה. יכולים לראות את זה? כן, את הקונסילרים אני אישית פחות אוהבת. דווקא על הסנטר, I'm liking it a lot more. רגע, שנייה, זה קצת מתפרק. אוקיי, בקיצור, לסכם את עניין הקונסילר.
אני לא אוהבת את הקונסילר. על האור, הפנים זה בסדר, מתחת לעיניים אני חושבת שזה נורא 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 מדגיש לי את המרקם, את כל מה שקורה כאן, זה גורם לי לראות מבוגרת יותר ממה שאני, ללא האיפור, and I don't like that. אוקיי, ממש רציתי לנסות פודרה שלהם, כי אני גם ככה באמת בחיפושים כרגע לפודרה חדשה, כי כמעט נגמר לי מהפודרות שלי. אחת סיימתי, אחת סיימתי ממש השבוע, שזה כאילו, oh my god, עד שמסיימים פודרה בתפזורת, זה לוקח מלא זמן, אז אתם לא גאים בי שהצלחתי לסיים. זאת הפודרה בתפזורת השקופה שלהם, אנחנו נניח כאן וניקח את זה. מוזר לי כאילו לא לעשות הצללות רטובות או משהו עכשיו, אבל לא נראה לי שיש להם מוצר כזה, או שאולי הם משתמשים בקונסילרים אצלם במותג, וכאילו בא לי... בא לי באמת שזה יהיה סרטון כאילו עם מקיאז', לא בא לי להתחיל להרבב לפה עוד מותגים. אוקיי, let's look at this powder. I like that. אוקיי, וואו, זה באמת, זה שקפקף, זה עדין, זה לא רואים את זה, זה נראה מעולה, זה got the job done. הפודרה טובה. פודרה, מן הסתם, זה משהו שגם קשה לתת חוות דעת. כאילו, אני יכולה להגיד לכם איך זה נראה עכשיו, אבל פודרה גם צריך לראות איך זה מתפקד, כאילו, קצת לאורך זמן, אבל נכון לכרגע, מהמם. ממש אהב. כולם רשמו לי על הלו או הילו, שאני חייבת לנסות. אני מניחה שזה ההיילייט, כי עם שם כזה זה נשמע כמו הילייט. אני ממש רציתי לנסות שם כמה גוונים, אבל הם כאילו לא היה להם בבודד, אז הם אמרו לי שנשאר להם מהפלטה הזו, אבל הפלטה הזו כאילו כבר לא נראה לי נמכרת בחנויות, אבל זה פשוט פלטה שמכילה בתוכה באמת את שני גוונים שאני רציתי, שפשוט לא היה במלאי, אז את שני אלה, בשביל הקונטור ובשביל הברונזר, וכאילו יש לי מין תחושה, יש לי מין תחושה שההיילייט פה זה, קוראים לזה ההיילו, או ההלו, מה שאמרתם, בוא נראה אם כתוב פה. כן! Oh my god, I'm so smart! Yes, I knew it! Say my name, wannabe, והיילו. אוקיי, זה שמות של שירים. Say my name, זה ביונסה, כאילו Destiny's Child. הילו זה ביונסה. אז למה wannabe של Spice Girls ביניהם? כבר הייתם עושים הביונסה פלט. אני קוראה דיפיוזר. אני אקח את מה שאני חושבת זה say my name, וזה baked mineral, אז זה מינרלי אפוי, ובואו נראה מה קורה פה. מבחינת הגוון, I like the גוון, מאוד. בואו נטשטש את זה קצת. פיגמנט יש, ולא מעט, קצת קשה לטשטש. בואו נמשיך לעבוד, נמשיך להבין. אולי אני עושה משהו לא טוב, אני משתמשת ממש במעט, ממש. תקשיבו, זה פיגמנטי בטירוף. אתם רואים? קצת קטמי, קצת קשה לי לטשטש את זה. תקשיבו, זה בגלל שזה נורא נורא פיגמנטי. אני משתמשת בממש ממש מעט. קיבלתי בו המון, אוקיי, בואו נראה איך אני אצליח לטשטש עכשיו. ודווקא דיפיוזר זאת מברשת שכאילו ממש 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 טובה לזה, to diffuse. פה הצלחתי לטשטש את זה הרבה יותר בקלילות. יכול להיות שלא מספיק פידרתי. אולי זאת אשמתי, אולי לא מספיק פידרתי שם ואולי זה נתפס על המייקאפ. בואו נראה, אני אמשיך פה, אתם רואים, הנה שמתי, בואו נטשטש. הגוון אבל מושלם. הנה, פה אין לי בעיה לטשטש את זה. טוב, אולי זאת רק אני. אוקיי, אוח, הגוון? וואו, I like that, I like that. אני פשוט צריכה, כאילו משהו פה עם הקטמיות קצת מפריע לי. אז רגע, אני לוקחת BBP 2.0 ואני אקח עכשיו את הגוון הזה, שזה wannabe, ונעשה קצת ברונז. אני ממש משזפת פה ככה, כאילו אני נעזרת בזה קצת לטשטש את הכתם שעשיתי, נראה יותר טוב. גם הגוון הזה, מהמם, הגוונים האלו יפים לי. כאילו רק פה יצא לי קצת קטמי, הצד הזה יותר טוב, נכון? קשה לי קצת לראות. It is what it is, and it's gonna have to be what it is. אני לוקחת את הסמודי, ואני לוקחת עכשיו את הילו, שראיתי שהרבה המליצו על זה, ואנחנו נבדוק למה כולכם המלצתם על זה. כולכם. לא כולכם, הרבה מכם. זה מזכיר לי משהו. It's pretty. אוקיי, זה יפה. אני אגיד לכם מה. זה לא סוג ההיילייטרים, השימרים שאני אישית אוהבת, כי יש בו הרבה נצנץ ולכן זה כן מבליט טקסטורה וזה לא נכון לאור שלי כמו שאתם רואים, אבל אני לגמרי יכולה להבין למה חלק מכם רשמתם לי שזה מוצר יפה, כי אם יש לך אור חלק, אז זה יפה. זה ממש יפה, זה כבר לא בעיה של המוצר, זה בעיה של האור שלי, זה משגע אותי. רגע, אני לוקחת מברשת מייקאפ קצת
מטשטשת, אולי זה קצת יעזור. קיצור, כן, אני יכולה להבין למה אתם אוהבות את המוצר, הוא פשוט לא נכון לי כל כך. כאילו אני יכולה להשתמש בו, אולי לא הייתי צריכה לרדת כל כך למטה, אבל יש לי היילייטרים שאני יכולה לרדת איתם למטה, והם פחות מפריעים לצורך העניין, באמת ההיילייטר הוא מהמותג שלי, הוא גרוס הרבה יותר עדין ואין בו נצנץ, ויש בנות שכאילו, שמעתי פידבק שכאלה שאמרו שזה לא מספיק בלינג בשבילהם, וזה בדיוק הסיבה שיצרתי את שלי ככה, כי כאילו אני לא אוהבת שזה נורא נורא חזק, ואז מבלי טקסטורה, במיוחד אם את קצת יותר מבוגרת וכבר יש לך גם כמטוטים באזור הזה, אז אני יכולה להבין למה אולי בנות צעירות עם אור נורא נורא מתוח ויפה וללא חטטים וללא אקנה אוהבות את זה, אבל אני חושבת שאם יש לך מרקם, זה לא ההיילייט הנכון בשבילך. בא לי גם ממש ממש לנסות את הסמקים, האמת שגם בא לי ממש לנסות את זה, כי זה נראה לי סופר מסקרן. Touched Me Mineral Baked Bronzer, זה ברונזר שיש בו גם גווני ברונזר וגם גוונים ורודים, אז זה פשוט נורא מסקרן, אשלי חייבת לנסות. אני לוקחת BBP, נו, זה לא בשביל הגוון אור שלי בכלל, אוי זה זהוב, זה נורא נורא זהב, אוי, לא. מה לעשות? אני חייבת להשוות, אני מרגישה שאני חייבת להשוות. תקשיבו, זה יהיה גוון מהמם אם יש לך גוון אורכה יותר ממני, אבל not for me. הבחורה בחנות הראתה לי את זה והמליצה על זה מאוד. והיא הייתה בגוון אור הרבה יותר כהה ממני, ויכול להיות שעליה זה מהמם, עליי זה לא. זה נורא נורא כתום, וזהבי, ופחות בשביל my white face. Oh no, זה גם עשה אותי. Now I look like this, ולא רציתי, oh man, זה ממש עשה לי כתם. טוב, ננסה קצת בלש. מה שאני שמה לב תוך כדי שאני מצלמת את זה, אבל שהפיגמנטים באמת נורא נורא חזקים. הנה, כאילו רק נגעתי, תראו כמה סומק ירד. תיזהרו, אם אתם אוהבים כמוני איפור יותר מעודן, קצת, like a little goes a long way. אני יכולה להבין למה מאפרות מקצועיות עפות על המותג הזה, כי באמת הפיגמנטים נורא נורא חזקים. אם את לא מאפרת מקצועית, פשוט תקחי מעט חומר. הסומק הזה, אימאלה. מה זה הדבר הזה? איזה יופי. זה צבע יפה. Bootylicious. אני מבינה שמי שנתן פה את השמות למוצרים, כנראה מאוד אוהבת ביונס. טוב, אז אנחנו ננסה את הפלטה הזו של Kathleen Lights, ממש איכותית, ובניגוד לפלטה הקודמת, הפלטה של קרלי בייבל, אני זוכרת שאחת הטענות שלי שם, זה שהיה שם המון המון פלסטיק, ומעט חומר. וכאילו אמרתי, זה ממש... ממש גרוע לאיכות הסביבה, למה צריך את כל הפלסטיק הזה בשביל מעט חומר? פה לפחות באמת הפלטה באמת מלאה, ממש מלאה בצבעים, צבעים נורא נורא יפים. אהבתי שהם עשו כאילו את ההטבעה בתוך הצלליות, זה הפרטים הקטנים האלה שאני יודעת מוסיפים לעלות היצור, והם לא התקמצנו על זה, אז אני מאוד מעריכה את הדברים האלה. אני לוקחת the big tipper, והצלליות האלה, פה, וואו, הן נראות לי מעולות ופרקטיות, לטשטש פה את המעברים, ככה, אני לא הולכת לעשות משהו משוגע בעיניים, אבל כן בא לי, אתם יודעים, רק כזה, to get a feel for the eye shadows, וואו, איזה צללית, וואו. זאת, וואו, פיגמנט, צבע, יכולת לטשטש, בוטרי, ממש, זה באמת המילה בוטרי, כמו חמאה, איזה קל לטשטש. בא לי לנסות את הגוונים האלו פה, אז אני לוקחת סלים שיידר, אני לוקחת את הוורוד המנצנץ הזה, הוא מזכיר לי מאוד צללית שיש לי של סיסלי. אוקיי, בואי נניח את זה. Pretty. אוקיי, זה הרבה יותר טוב מהצללית של סיסלי שיש לי. איזה יופי. מהמם. באמת, באמת, באמת נורא נורא יפה. איזה מרקם, איזה פיגמנט. הצלליות האלה מדהימות. תראו באיזה כלילות הצבע פשוט נתפס. מעניין אותי אם זה ייצרו את זה בארצות הברית או באיטליה. זה מרגיש לי made in Italy. כאילו מבחינת ה...
איך זה נמרח והכל? איפה זה מיוצר? Made in Italy. Ah, I knew it! I knew it! אין, פשוט מרגישים שזה באיטליה, לפי הצללית הזו. האיטלקים אלופים בלעשות את כל הצלליות סופר סופר מבריקות, גמנטיות עם הנצנצים, כל הדברים האלה, אין, הם מעולים בזה. איזה יופי. לצערי, אין לי זמן היום לשחק כל כך הרבה עם הפלטה הזאת, כי עוד מעט יש לי ישיבת צוות AWB של End With Beauty, אז אין לי זמן יותר מדי, אבל אנחנו נמשיך עוד קצת, אני חייבת עוד קצת, ניקח קצת מזה, אני אקה עוד טיפונת כאן. כן, אוקיי, כאילו הצללית הזו היא בדיוק אותה פורמולה כמו הצללית הזו, כי אני חושבת שכל המטים פה כנראה עם אותו דבר. זאת קצת נראית לי יבשה יותר. על העין, זאת הכתומה. אבל תכף נראה. טוב, אני לא יודעת, אני אשתמש בכתומה? לא נראה לי שאני אשתמש בה היום. אבל אימאלה, איזה יופי! וואו! יש פה עוד נצנצים שכאילו בא לי לשים עוד, אבל לא בא לי להרוס את הוורוד הזה. אני לוקחת המברשת The Little Tipper. יש כאן שתי צלליות שכאילו על פניו זה נראה אותו דבר, אבל אחד הוא נראה לי... בוא נראה מבחינת סוואצ'ים. אחד הוא קצת יותר שמפניה, ואחד הוא קצת יותר זהב. אז ההבדלים ביניהם ממש ממש מינורים, אולי קצת מיותר שהם הכניסו את שניהם לתוך אותה פלטה, כאילו אולי היה עדיף להכניס פה אולי איזה שחור או... כאילו אני אישית הייתי רוצה לראות פה עוד משהו סגלגל כאילו שילך עם הסגול הזה, שיהיה קצת יותר קל להשתמש בו, אולי במקום כל הזהובים האלה. זה אני, אבל זה כנראה קאטרין בחרה. אני לוקחת את השמפניה יותר, את האמצעי הזה. אנחנו נשים את זה כאן, תראו, פיגמנטי, נתפס, מהמם, באמת באמת מהמם, באמת. אז האריזה לבנה, זה הפתיע אותי, המברשת היא מעוגלת, היא סיליקונית מעוגלת, רק בצד אחד של המברשת יש בעצם את הבריסלס, אומרים בריסלס, כאילו אומרים שערות, אבל זה לא שער, כי זה סיליקוני. אז בואו נראה מה קורה פה. אז בהחלט זאת לא מסקרה של נפח, no volume here, zero volume, היא לא עושה גושים בגלל שהיא לגמרי לא עושה ווליום, אז אפשר לבנות אותה, אפשר לעבוד עם זה, אני עובדת. זה בול מה שהם אומרים שזה עושה, lift, curl and lengthen, זה בדיוק זה, יפה, יפה מאוד. אז הנה צד אחד עם, צד אחד בלי. מסקרה מהממת, ממש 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 יפה. אני רק אגיד שאני חושבת שבנות עם ריסים ארוכים ואהבים גם ככה, אולי לא תאהבו את המסקרה, כי אולי הפורמולה כלילה מדי והיא לא תצליח להתמודד עם ריסים כאילו ממש ממש אהבים. נגיד, אני לא יודעת כאילו לדבר בקטע של עדות ולהכליל, אבל אתם מכירים את זה שכאילו לפרסיות יש ריסים ממש ממש ארוכים ואהבים, וכל ריס הוא כאילו עבה, שערה. אז יש לי הרגשה, כאילו אם יש לך ריסים כאלה, נגיד לי אין ריסים כאלה, הריסים שלי הם הכי אשכנזים שיש, בקטע של כאילו... דקים, שיער דק, דליל, אין לי המון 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 ריסים. למרות שאתם רואים שעכשיו יש לי, כי כאילו אני משתמשת בגרו וכאלה, אבל you know what I mean. אז עליי זה מהמם, זה ממש ממש מפריד ומעריך ומרים, כמו שאני אוהבת, אני ממש אוהבת את המסקרה. אבל מאוד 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 מסקרן אותי, תגידו לי אתם בתגובות, תרשמו לי פה. אם ניסיתם את המסקרה, מה חשבתם עליה ואיזה מין ריסים יש לכם, כאילו אולי אם צדקתי או דווקא הפוך, אולי דווקא בנות שיש להם נורא המון המון נפח, אז אתם מעדיפות מסקרה כזאת שלא מוסיפה עוד נפח אלא מעריכה ומרימה. Pretty though, כאילו עליי זה יוצא כאילו עדין ויפה, מאוד מאוד נשי, אתם מבינים מה אני אומרת? Really like it, ממש, really really like that. מעולה. אוקיי, מה עוד? גבות. אני עכשיו כן, חושבת, לא שאלתי אותם אפילו אם יש להם מוצר גבות. אז רגע, אנחנו נשתמש בשל בנפיט שלי.
למרות שלא רציתי להכניס עוד מותגים, אין מה לעשות. אז אני אעשה רגע את הגבות שלי מהר אוף קמרה, ואני אחזור עם הגבות שלי יפות ומסודרות. אוקיי, שמתי את הג'ל בגבות, אני נותנת לזה להתייבש. בינתיים אני אשים קצת מהמסקרה על הריסים התחתונים. אני חושבת שזאת מסקרה שבהחלט ממש תתאים לריסים תחתונים, בגלל שהיא ככה מפרידה. כן, מהמם. אוקיי, יופי. אוקיי, ורשמו לי מלא על עיקרון עיניים נוד. אופס. אני לא חושבת שלקחתי עיפרון עיניים נוד שלהם. לקחתי, יו, מלא עפרונות, אבל לא נראה לי לקחתי את הנוד, וחבל, הייתי לוקחת אם הייתי יודעת שהייתי שם. לקחתי שחור ולקחתי חום עם נצנצים. Glitter Eyeliner Earth. אז אני, למרות שכאילו לא בא לי לשים עיפרון בלוק הזה, כי הוא נורא נורא יפה, אולי אני כן אנסה טיפה רק בזווית החיצונית או משהו, רק בשביל להרגיש את העיפרון. אני אוהבת דברים שמיוחדים, אז בואו רגע נעשה פה כזה ככה. אוקיי, okay, glides on easy. העיפרון מעולה, הוא נמרח ממש ממש בקלות. יש בו נצנצים קטנטנים. ממש ממש קטנטנים. אוקיי, okay, it's pretty. Yeah, that's pretty. יו, זה נמרח מהמם. Yeah, it's pretty. ממש יפה. ועל פניו כאילו נראה מי... או, וואו, איזה מגניב. ברגע שכאילו שפשפתי את זה על היד, פתאום ראיתי עוד יותר נצנצים יוצאים. אז יש לי הרגשה שזה עיפרון ש... אם מניחים אותו ומתחילים לעבוד ולטשטש אותו, אז הוא מתחיל לתפוס כאילו את הקטע של המנצנץ. Oh my god, I like the look, it's so pretty, נכון? מה עוד יש פה? כאילו, נראה לי זהו, כאילו בגדול זה שפתיים לנסות וכזה. לקחתי מלא מוצרי שפתיים. עפרונות ועודמים. ונראה לי נלך על משהו כאילו די נוד היום, כי עם מה שאני לובשת, אתם תראו, אני לובשת... אוו! אוו, זה כאב! אוקיי, I'm okay, I'm okay. אני לובשת משהו סופר צבעוני היום, זה. אתם רואים? ממש ממש צבעוני. אז לקחתי כאילו ליקוד ליפסטיק צבעוני ולקחתי עודמים. אה, אתם יודעים מה? לא, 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 never mind. בא לי צבע, בא לי צבע. אמרו לי לנסות את הליקוד ליפסטיק, אבל לא בא לי לנסות ליקוד ליפסטיק. אני הולכת לנסות, לקחתי צבע ורוד פוקסיה מגניב כזה. כאילו לקחתי, הנה. Dirty Talk קוראים לזה, וזה... אלווה הגוון, אני חושבת שזה זה, וואי, זה אריזה יפה, ממש ממש אריזה יפה. אוי לא, זה לא זה, לא, זה הוורוד היפה והדין. רגע, אז לא זה, שנייה. עכשיו אני נזכרת, Dirty Talk זה עודמים מט, אז לקחתי שניים, לקחתי אחד כאילו חומי ואחד נוד ורדרד. לקחתי Infinity Matte Glory, זה Long Wear Matte Lip Cream. אז זה ה-Long Wear Liquid Lipstick שלהם לקחתי. רגע, רגע, אני מנסה להבין מה לקחתי פה. והנה, Il Maquillage Matte Lipstick. מה זה זה? גם Matte Lipstick? יש פה מלא ליפסטיקים, אני לא יודעת מה לקחתי. שנייה. הנה, זה. ננסה אותו. הוא נראה לי גוון מהמם, נכון? בוא ננסה משהו פן. אז זה XO ליפסטיק בגוון All In. All In. All In. We're all in, baby. אוקיי. הבעיה שלקחתי עפרונות בגוונים שפחות. לקחתי אחד אדום ואחד נוד. נראה לי ננסה את זה עם האדום. אז זה גוון קרימזן. פורמולה מהממת. זה מזכיר לי ממש. אני רוצה להגיד עפרונות של שרלוט הילברי. טוב, אני לא רוצה לשים יותר מדי, כי כאילו הצבע הזה לא קשור לוורוד שאני הולכת לשים. אוקיי, בואו ננסה את הוורוד הזה. Oh, I love this color. טוב, אין על וורוד פוקסיה בעולם. תקשיבו, הפורמולה זה לא מט, אוקיי? זה סטני, אני אישית מעדיפה, אתם יודעים, אני לא מתה על מט בשפתיים. מרגיש נעים, oh my god, that is a punch of color. Holy moly. איזה יפה. זה אפילו לא סטני, זה ממש מבריק. כאילו, זה ממש נראה כאילו הנחתי גלוס. כאילו אני מרגישה שזה, יש בזה המון לחויות, המון שמנים. שמצד אחד זה מהמם, נראה לי לא ייבש לי את השפתיים, מצד שני, יכול להיות שזה יזוז במהלך היום, זה לגמרי, לגמרי, כאילו, אם עכשיו אני אגע בזה, זה ירד לי, זה מרגיש לי כאילו הנחתי גלוס. But I'm loving it. I love this look. Oh my god. אוקיי, אז בואו נסכם. אין לי מילים ללוק הזה, אני חולה עליו. האור שלי נראה מהמם וגלווי. וואו, הכל נראה טוב. אפילו, כאילו, מה שהיה נראה לי כאילו קטמי בהתחלה, פתאום לא נראה לי קטמי, כאילו זה... It sunk into my skin, הכל התמזג, נראה מהמם. אוקיי, ההיילייטס של מה שניסיתי היום, אני רוצה להגיד ככה, קודם כל, הפלטה הזו, אימאלה ואבאלה, כל הכבוד, גם לאיל מקיאז' ולקאת'רין לייטס, על הדבר הזה,
הוא יפה, הוא פרקטי, קל להשתמש, הצלליות מהממות, אני לא אחפור, חפרתי מספיק בסרטון זה, וואו, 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 וואו. דבר שני, כמו שאמרתי, הקונטור והברונזר פה מהממים, הסומק היה מהמם, הפודרה, עכשיו אני מסתכלת על האור שלי, הפודרה, וואו, מעולה. אתם יודעים, אני אפילו, רגע, אני לא מסכמת, כי אני יכולה לנסות את הפרסט פאודר, רגע. אם כבר אני עושה סרטון, אז בואו ננסה כמה שיותר מוצרים שאני יכולה בתוך סרטון אחד. אז זה הפרסט פאודר, מאט קרים אויל פרי פרסט פאודר. בגוון נראה לי זה הכי בהיר שיתאים לי. אני לוקחת את הסמודי וקצת מהפודרה. אנחנו נשים עוד קצת כאן עכשיו. רק לראות, כן, הנה זה מצליח להתמודד עם ה... טוב, הרסתי, כאילו הרסתי קצת מהגלו, ולא נורא, תכף זה יחזור. מהמם, גם זה. איזה מוצר טוב. I love that. וואו, האור נראה חלק. That looks good. רגע, אולי אני אצליח עם זה קצת לעזור פה לטשטושיישן. תקשיבו, זה לא העיל מקיאז' שאני זוכרת מפעם. חד משמעית. אז הפודרה הזו והפרסט פאודר, שניהם מדהימים. הסומק, אמרתי, המוצר השפתיים הזה הוא היסטרי ברמות. עפרונות, המסקרה הייתה מהממת. בוא נסתכל עליה עוד פעם אם זה נפל בינתיים קצת. טיפונת, אבל לא מלא. כאילו לא הייתי, הם אומרים קרלינג מסקרה, לא הייתי אומרת את הקרלינג מסקרה, אבל זה מאוד קשה שמסקרה באמת באמת תעגל ריסים, כאילו בשביל זה יש מעגל ריסים, אבל היא כן מעריכה ומפרידה בצורה מאוד מאוד יפה. אתם בהחלט יכולים לראות את זה על הריסים התחתונים, כאילו שם ממש רואים מה היא עושה והיא ממש ממש יפה. והמייקאפ מהמם, וכאילו כרגע הקונסילר, לא, הקונסילר לא, עדיין לא, הקונסילר עדיין לא, תראו, כשאני מחייכת, you can see those underlines, I'm like, קיצור, מכל מה שניסיתי היום, אני חושבת שמה שממש לא אהבתי זה בגדול הקונסילרים ואת ההילו הזה ששוב, זה לא שלא אהבתי, פשוט לי יש מרקם שם, זה כאילו פחות נכון לי. ושוב, הברונזר שכאילו עשה לי פה קטם, גם אני חושבת שזה פשוט גוון שלא נכון לי. So that's a win, כאילו תכלס, אם יש כאן מוצר אחד שזה הקונסילר מתוך כל המוצרים האלה של איל מקיאז' שניסיתי היום שלא אהבתי, בהחלט that's a win, אז כל הכבוד. אז זהו, אז עכשיו החברה הזאת פתאום כאילו מסקרנת אותי הרבה יותר, אז אני אמשיך לנסות פה, ואם יש לכם עוד המלצות לדברים באיל מקיאז', אני אשמח שתכתבו לי אותם. וממש ממש ממש חשוב, תקשיבו, אם אתם פה עד כאן, זה אומר שאתם באמת מאוד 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 אוהבים את התוכן הזה, אז אם הגעתם לשלב הזה ואתם באמת כל כך אוהבים לראות אותי מנסה מוצרים, סוקרת מוצרים, נותנת החוות דעת שלי, אחד, תלחצו לייק לסרטון, זה עוזר גם לסרטון וגם לאלגוריתם להבין שאתם מעוניינים בזה, ושתיים, תשאירו לי תגובה ותגידו לי לאיזה עוד מותגים הייתם רוצים לראות אותי עושה את זה. אז תודה רבה שצפיתם, אני אוהבת אתכם וניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye!